ואני גורם לאליעד רצון לברוח מהאש. אתה אומר, ולמה הוא עושה לי ככה? אתה הבימה, אתה אמרת לו לעשות ככה. לא, אם אתה, יש הרי בסרטים שהבימה משחק בסרט עצמו. אז אם עכשיו מישהו בסרט עצמו שהופך עליך דלי מים, זאת אומרת, מי נתן את ההוראה? אתה הבימה, עכשיו אמרת לו לשפוך עליך את המים, מה אתה רוצה? אני לא זוכר, רבה. כן, אבל אתה חייב לי, אבל כשאתה בסרט, אתה לא יכול להיות בימה, כי בסרט אתה חייב לי לעשות שם מתנגד אליו. אבל כשאני כאילו רוצה להגיע לבימה הראשון, אני מגיע להם כלום. כי אין בימי ראשון. בראשון זה לא בימי, בראשון זה אחד. זה, נו. בדימוי שלנו זה נקרא בימי. כן, כן, כן. אין בימי, זה אחד מוחלט. אז זה סרט שאני אמרתי בו? /חלום? תקשיב, אתה נרדמת. מתי? בן כמה אתה? אי פעם נרדמתי. בן כמה אתה? לא משנה, לא רוצה. 33. אתה לפני 33 נרדמת. ועכשיו אתה חולם אותנו כבר 33 שנה. מה זאת אומרת? שעכשיו מי מחליט שיהיה פה כיסא? אני 33 שנה? כן, בן כמה אתה? לא משנה. למרות שתכלס זה לא משנה 33, אתה יכול להגיד לו נרדמת לפני אלפית השנייה. כי בתכלס זה לא גם שנרדמת. זה לפני פחות מרגע אחד. נהיה אותו בחלום, כן. לא, כאילו אלוהים עכשיו, אתה עכשיו כאלוהים, יוצר, מצמצם את עצמך, יוצר זמן ומקום. שבתוכם אתה מפעיל את המנגנון. אני הרדמתי ומאז יש לי את כל זה? אני אסביר את זה עוד פעם. אסביר את זה. נגיד שאני משחק שש מול עצמך. אז אתה גם כאילו, ועכשיו אתה פתאום מזדהה עם הלבנים, אתה פתאום מזדהה עם השחורים. זאת אומרת, רגע, שהוא לא אוכל אותי, מה שלא אוכל, חזתה מנהל של המשחק. אבל כשאתה נמצא בצד של הלבנים, אתה חייב להזדהות עם הלבנים, אתה לא יכול להזדהות עם השחורים. כן. אז אתה אומר, רגע, אוי ואבוי, מה קרה לי? תראה איזה זה, מה זה מה קרה לך? אז אתה שחקן, אתה גם שחורים, גם בלבנים, אתה מחליט את כל המשחק. כאילו, אז למה אני חווה את עצמך, את עצמי, את הגוף שלי, כשהוא מביא לי מכה? אני מסביר לך למה, אני מסביר לך. אתה רוצה לדעת למה? כי אתה, כאלוהים, החלטת שזה שיושב פה מולי יחווה רק את זה. ואני מפה כאלוהים. אני יכול לדבר איתו כדי לשנות את התמונה, את הסרט שלי. אין מה, מי זה איתו? כואב לי, כי אני החלטתי שאני, מה? אתה, עכשיו נעשה את זה הפוך. קודם אמרתי לו, אתה כאלוהים החלטת שהוא לא יודע, אתה נעשה הפוך. אתה לא מבין שאתה בתוך חלום של עצמך. אתה מבחינתך שאתה רואה אותה, אתה אומר, זה בן אדם זר, אין לי מושג מי הוא, נכון? אני מבחינתי שאני רואה אותה, זה כמו שיש יד ימין יד שמאל, אני יד ימין יד שמאל. או יד שמאל, אני יד ימין, זה לא משנה. את יד ימין, אני יד שמאל. אבל אתה מבין, אני מבחינתי שאני רואה את התקרה, זה יד ימין, זה יד שמאל. זהו, זה גוף אחד שאני חלק ממנו. נו, בסדר, זה אורגניזם. ואם עכשיו הכיסא הזה עף עליי, מי מעיף אותו? זה בעצם הגוף שלי, מוזיז יד ימין, אני יד שמאל. אבל למה אני חווה את הלבית? אם עכשיו נגיד אני לוקח את היד הזאת, הוא עושה ככה ליד הזאת. אז מה הטעם בכל התהליך? לא, זה... זה הטעם, אם תבין את זה, זה הטעם. אבל עדיין... אם תבין את מה שאני מסביר לך, אתה תחווה את החיים אחרת, זה עצמו יהיה לך... אוקיי, נגיד, הבנתי את זה, אני חווה את החיים אחרת. עכשיו נגיד, אני מת. מה קורה לי הרי אתה? אני אמשיך להגיד את החוויה... אני מסביר לך, עכשיו יש פה יד, נכון? אני מסביר לך, יש פה למה צוחק, אין למה זה צוחק, זה לא תגיד. לא, תצריך לו לשאול דומות מי, תקשיב, יש פה יד, נכון? כן. עכשיו, היד הזאת היא לא פה, נכון? היא לא פה, היא מתה. כן. אבל הגוף עדיין נשאר קיים. תבין, אתה, מה זה למות? אתה רק יכול לשנות את הצורה שלך בעיקרון. נו. אתה לא... או כשימור האנרגיה, כמו שאמרו, שהאנרגיה לא הולכת לימוד באחר. תקשיב, אתה לא יכול למות בעיקרון. אתה גם לא נולד, תראה, אתה, מי אתה עכשיו? נגיד שאתה זה הגוף שלך? כל מה שאני רואה פה מולי היה קיים לפני 50 שנה. אלא מה? תורה נגיד את זה. תראה, החלק הזה היה קיים לפני 100 שנה. איפה היה? היה באטום, האטומים שלו היו בצד השני, וזה, האטומים התווספו, שינו את הצורה ונהיה, אבל האטומים היו קיימים גם קודם, זה אותו האטומים. מי? איפה האטומים האלה נמצאים לפני שהקמת את עצמי? מאוד פשוט. אתה רואה האטומים שנמצאים פה, עכשיו נמצאים פה. הכל משתנה. אני מדבר בצינות. פה יש אטומים, פה יש אטומים. עכשיו ששתיתי, חלק מהאטום עברו לגוף. ככה עובר. הגוף שלך מהו? הוא בעצם מזון שאכלת, נכון? אנחנו מייצרים אותו, אבל... מה מייצרים אותו? ככה, אם אנחנו מייצרים אותו,
זורים נגיד... אם לא היית אוכל מגיל אפס, הגוף שלך היה גדל ככה? לא, הייתי מת. נכון, זאת אומרת, שמה זה הגוף הזה? זה האטומים של המזון, של האוויר, של החמצן, של זה וזה וזה. עכשיו ישנו את הצורה, גוף. כן, למה אני שואל? ואחר כך ישנו את הצורה, אבל חזרו חזרה לגוף. אין הבדל בין העיתונת דומה? זה נושא אחר. עכשיו, מצד אחד יש ומצד אחד זה. עכשיו, נכון, זה אני מבין שהכל זה אטומים, אפילו פחות מהאטומים, לא משנה שזה אורגניזם אחד גדול, כל הקיום בכלל. בסדר? אבל בסופו של דבר, גם אני לא מבין, אני כאילו מניח שחוק שימור האנרגיה הוא נכון. לא נכון, ואם הוא לא נכון. מניח? ואם הוא לא נכון. מניח? ואם הוא לא נכון. אני מניח. אבל גם אם הוא לא נכון, אתה עדיין על אותו דבר, עדיין משהו חייב להיות קיים. נכון, בסדר, מסכים. אבל זה שאני אומר, אני, כאילו התודעה שלי, הידע שלי, הזיכרון שלי, מה שצברתי, לא עובר איתי הלאה. מה אתה יודע? אתה יודע? אני לא יודע, אני שואל. אז אתה לא יודע. אז נדבר על זה אחר כך. אז מה שאתה אומר, זאת אומרת שאם עכשיו אני מת, אני אעבד לך, זה לא משנה בעצם בכלל. למה אתה חי עכשיו? אתה לא מקשיב, אתה לא מבין. אני רוצה להביא אותך להבנה שמבחינתך, שאתה תגיד אני, אתה תתכוון להכל, או גם להכל. ואז אם יאיימו עליך במשהו, זה לא יאיים עליך יותר, כי בחווה שלך אתה זה הכל. אז זה לא שייך להם עליך, לדוגמה. לא מוות, לא חולי, לא שום דבר. אני לא מבין למשל, אם אתה אומר שחווה זה הכל, אבל אני כל הזמן רואה... רגע, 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 שנייה. אני לא רואה את הכל. אני רוצה לרשת באוויר. שנייה, אבל אם אתה כל הזמן... תהיה בחוויה שאתה הכל, מה אתה תחווה? שום דבר. כי אם אתה לא תכעס, אז לא תהיה רגוע. אז אתה לא תשנא, אז אתה לא תאהב, אז אתה לא תרצה. יפה. ולכן אתה חווה שאתה זה זה. אבל כשאתה חווה שאתה זה זה, עכשיו אתה יכול להיות לך את הדינמיקה. כי אם אני זה הכל, אז אני לא זז, אז אני בחוויה שאני לא זז לשום מקום, שאני לא משתנה. עוד לא זז. זה אני, למה אני לזוז? אבל אם אתה אומר, לא, אני זה לא זה, אני זה זה. אז הנה, אני זז. אבל השאלה היא, כשאתה זז, האם אתה זוכר שאתה זה לא רק זה, זה גם זה. זה שתי פרספקטיבות, זה גם האחד וגם הצמצום. גם אני אחד וגם אני צמצום. אבל אז אתה לא נהנה כמה במים וגם הזוכר שלו. יש לך את שניהם, לא, יש לך את שניהם. אז איך אתה נהנה מהחוויה של השלי? אם היה רק במים... כמו שהוא מסביר, אתה נהנה מהדרגות יד. תקשיב, אם לך היה רק ראש, יכולת ללכת, יכולת לנוע? לא. עכשיו יש לך גוף. נכון? יש לך יד, ואז היד הזאת יכולות לנהל אינטראקציה. עכשיו, אם היית רק יד, אתה לא יכול לעשות כלום. יד, מה אתה עושה? זרת. אתה יכול, אתה זה גם זה וגם זה, נכון? כן. אבל זה גם זה. אתה מבין מה אני אומר? תראה, זה אצבע, זה גם יד, זה גם זרוע. אני חוץ מהגוף שלי, גם אם זה הכל, אבל אני צריך לצמצם את עצמי לגוף שלי. אתה לא צריך, אני מסביר לך שאתה שניהם. אתה גם הכל. אוקיי. אתה שאלת את עצמך פעם, מי אני? אני... טוב, אז אני מסביר לך מי אתה. אתה זה הכל. אוקיי. יותר גדול מהכל, כמה שאתה רוצה. בסדר? שתמיד קיים, כי הכל תמיד קיים, נכון? הרי העולם תמיד קיים. זאת אומרת, אם לא הוא, אז משהו אחר קיים. כאילו, גם אם נלחק את העולם, אז משהו אחר קיים. אז מי אתה? הראשון שקיים. ועכשיו הראשון שקיים... יש לו מלא לבושים, מלא צורות, מלא זה, מלא זה, שאחד מהם זה אתה. אבל זה גם זה אתה. בקיצור, מה שאתה אומר, אני פלסטלינה, שמשנה צורה, כי דימוי. כן, אבל חלק מהשינוי צורה זה הפיצול של התודעה, שאתה מזדהה בסוף עם... כאילו, מכיר את ה... יש כזה את הסרטים המצוירים שהקלו של הבובות, כל פחד בעבור עושה ככה, שם אותו פה, עושה ככה, ונימח, אז בסדר. אז אני... אבל אני לא לוקח את הזיכרון שלי, את מה שאני, ומעביר אותו הלאה. כזה תמיד קיים? לא פה, אפשר. אתה עוד פעם מתעסק בשאלות האלה. אני מסביר לך עוד פעם, אני רוצה לסיים לסיפור החלום. לגבי סיפור החלום, הנושא פשוט, יש שתי פרספקטיבות. בן אדם שנולד בבוקר, ילד קטן, אומרים לו, זה אתה, זה לא אתה, וזה נגמר דינו. זה טוב, זה רע, וזה נגמר הסיפור שלו. אבל אם אתה עושה את זה, אז הוא יתפתח. מה? אם הוא לא ידע את זה, הוא לא יתפתח, הוא יפגר. אבל הוא לא יכול לדעת את שניהם. אפשר לדעת את שניהם. אבל יש את הפרספקטיבה הנוספת, שזה אתה וזה לא אתה, אבל בזמנית כל זה אתה, שניים. ואם אתה משוכנע שזה נכון, אז אתה חווה את זה אחרת. אם אתה משוכנע שאתה גם הלבנים וגם השחורים, אם אתה משוכנע שאתה גם השחקן וגם הבימאי, אז אתה חווה אחרת את הסרט.
אם אתה אומר, אני לא הבימאי, אני לא יודע איך הכניסו אותי לפה, אני לא יודע מה רוצים ממני, אז אתה חווה אחרי את הסרט, זה כל הסיפור. עכשיו רגע, רגע, מה היתרון בלא לדעת שאתה הבימאי? שאז אתה חווה יותר פחדים, ואתה חווה גם יותר... נכון, כי אז אתה יותר בלחץ, אז אם קיבלת את מה שאתה רוצה יותר כיפך. כי אם אתה יודע שאתה הבימאי, אתה לא מפחד שיפטרו אותך, אתה לא מפחד לעשות טעויות, אתה לא מפחד... אבל אז גם אם הצלחת, אתה לא מזה, כדמורה, לא פחדתי מלכתחילה. ברור, אבל אם אתה יודע, אבל אם, כאילו, אם אתה יודע שאתה הבימאי, זאת אומרת, אף אחד לא יפטר אותי, אף אחד לא זה, אני מחליט לעצמי מה לעשות. מקסימום יהיה טעות, אני אגיד זה משהו, זה אני רציתי ככה בכלל. מבין? אז אתה גם לא מפחד לטעות, אבל אתה גם לא שמח שהצלחת. נכון, אז מה? מה קורה פה? רגע, רגע, לכן יש גם יתרון שאתה לא יודע שאתה הבימאי. לכן אתה גרמת לעצמך לשכוח שאתה הבימאי, כדי שתוכל לפחד וליהנות. אבל כרגע אני קצת יותר... וכרגע אני מסך, וכרגע אני מסך, אז אתה אומר, לא, אני רוצה להיזכר שאני הבימאי. אבל אני כרגע קצת, אני לא הבימאי, וגם אני לא הבימאי. אני כאילו משהו... האמת, אני... אפשר לשלב בין שני... אני, כל מה שאני בא להגיד, זה... שאלה אם הוא יכול לחזור להיות בימאי, מה? וישנות את הסרט. עוד פעם? אני עכשיו רוצה לשנות את הסרט המפונטן שלי. מה זה לשנות את הסרט? אתה עכשיו עושה את הסרט. שאלה אם אני יכול לחזור לבימאי, לכל יכול, ולשנות, או שבעצם... אתה תחווה בו זמנית את הכל. לא, אתה יכול. קודם כל, זה לא אני יכול לחזור. אתה עכשיו בבימאי. תגיד לי, אם אתה עכשיו בימאי בסרט... אני לא כל יכול. בראשון, באנגלי, אולי אני כל יכול. אם אתה עכשיו משחק בתוך סרט של עצמך, ואתה הבימאי, זה שייך להגיד, האם אני יכול לחזור להיות הבימאי? אתה עכשיו שבחרתי שאני בחרתי להיות מטומצם. אתה עובדים כמה תפקידים, אתה גם במקביל, לא? כן, אתה עכשיו גם הבימאי וגם השחקן. אתה בחוויה, אתה לא מרגישים את זה. אם אתה כבימאי, אם אתה כבימאי, כל אחד מה שמרגיש, כל אחד לפי מה שהוא מרגיש. כל אחד לפי מה שהוא מרגיש, לא משנה. כל אחד פעם מרגיש ככה, פעם מרגיש ככה. לפי מה שאתה מרגיש זה אינדיבידואלי. עכשיו, הידיעה, ההבנה, תראה, נגיד שאתה לא בא לך לחיים האלה שלך, בסדר? עכשיו, למי לא בא לחיים שלך? לך. אבל לך כבימאי, בא לחיים שלך. עובדה, שאתה עושה את זה, נכון? עכשיו, אם אתה תדע שאתה הבימאי, זה ישחרר אותך מזה שלא בא לך לחיים שלך. חוץ מזה שישחרר אותי, מה זה עוד יתן לי? שגם אחרי שאלה אם אני יכול לחוות את הבימאי? כן, זה מה שאמרתי. לא, אבל זה משחרר אותי. אם אתה תדע, תדע. רגע, אבל עדיין, בתור בימאי, אני קבעתי חוקים. בן אדם לא יכולים לעוף. לא קבעת חוקים. מה זה יעזור לי? אין חוקים, אין חוקים. אתה כבימאי, אני מסביר לך. אני רוצה לממש את זה עכשיו. אני מסביר לך. אתה כבימאי, קודם כל לא קבעת חוקים. אתה בכל רגע מחוקק מחדש. בכל שתדע. נגיד. עכשיו, אם אתה היית יודע, תקשיב, אם אתה היית יודע שהציפור עכשיו שנמצאת בשמיים, זה אתה עכשיו גורם לה לעוף בשמיים. אם היית יודע את זה, אז היית חווה את זה. אז מה חסר לך? אז מה אתה רוצה? כלום, אתה עכשיו... באותה מידה אני גם בחרתי להיות מצומצם.